שלום חברים, כאן מובי גיא, והיום אני רוצה לדבר איתכם על העונה השנייה של פלמ"ח. העונה הראשונה הייתה בסדר. לא הייתי קורא לה יצירת מופת, אבל הערכתי אותה. היה לי כבוד, הם כן שילבו נושאים, העלו רעיונות מעניינים. ועל העונה הזאת, מי שכבר ראה את הסרטון הקודם שאני עשיתי, שדיברתי בו על זה שהם נתנו לפלמ"ח פוצץ את פאקינג מלון המלך דוד, יודע שהם כבר לא השאירו עליי רושם טוב מהפרקים הראשונים, שמשהו היה רקוב בממלכת הפלמ"ח. והדברים האלה רק עלו, ועלו. וזו הייתה עונה יחסית קצרה, רק 30 פרקים. אבל כל מה שהיה בה היה עמוס בבעיות הילדתיות, אי דיוקים, שפשוט הרסו כל חוויית צפייה של בן אדם שאשכרה מחפש לראות סדרה כמו שצריך. אני הולך לדבר עכשיו בסרטון הזה גם על הבעיות התסריטאיות של הסדרה וגם על הבעיות ההיסטוריות של הסדרה. זה הולך להיות סרטון ארוך, אז תחזיקו חזק ובואו נתחיל. קודם כל, בואו נדבר על הסדרה ברמה העלילתית. העלילה הזאת של העונה היא בלגן. היא לא מרגישה כמו משהו אורגני באמת, היא מרגישה כמו ערבוב של 1001 דברים, 5000 סיפורי משנה שלא מתחברים, מבזים את ההיסטוריה וסובלים יותר מכל ממה שאני קורא לו קללת הגיורה. כן, השם גיורה חמיצר, לאלה מכם שלא הבנתם. העונה הקודמת נגמרה בזה שמלא מהגיבורים היו בכלא, והעונה הזאתי מתחילה בזה שאנחנו כבר רואים אותם חופשים. אני מרגיש שחסרים לעונה הזאתי 10 פרקים שבהם הסבירו איך הם יצאו ואיך הם הכירו גם דמויות חדשות. אנחנו מכירים את אהרון, אדם, ניצול שואה, שבהמשך מפתח רומן נמרוץ, שתמיד מפתיע שהוא גם לא נמצא כל כך הרבה בסדרה. אנחנו אומרים כאילו כבר מדברים איתו, כאילו אנחנו כבר מכירים אותו. ויש פה משהו שאתה אומר לעצמך, אני לא מכיר אותו, אני לא מבין, אין את האינבסטמנט הזה עדיין, כי הם לא בנו את זה בכלל, זה ישר זורק אותנו פנימה. יש בסדרה הזאת חורים עלילתיים יותר מבגבינה השוויצרית. ואני אתן את זה שהשחקנים עושים באמת כמיטב יכולתם, אני כן חושב שהם עושים עבודה טובה, הם טאלנט, יש להם באמת כישרון, אבל הבעיה היא שפשוט זה עלילה בעייתית, זו כתיבה בעייתית. פה אני אכנס איתכם למה שאני קורא לו קללת הגיורה. אני אסביר. אני יודע שכולכם גדלתם על סדרות של גיורה חמיצר, גם אני גדלתי על סדרות שלו, וכולכם אוהבים וכולכם מלאים בנוסטלגיה, אבל זה העניין, זו נוסטלגיה. הסדרות שלו לא עומדות במבחן הזמן. ממש לא. אם אתה רואה אותם בתור אדם בוגר, אתה יכול לשים לכל כך הרבה חורים עלילתיים, וכל כך הרבה בולשיט ופילרים מיותרים, ובייחוד למנהג הכי מגונה בעיניי בסדרות. בניתם רומן בין אנשים בעונה הראשונה, יצרתם זוג ושיש לו אינבסטמנט, ואפילו אולי הצופה למד לאהוב אותו. פאק איט, אנחנו נפריד ביניהם כדי שנוכל לבנות רומן חדש שימשיך ויקדם את העלילה. אני פשוט שונא כשסדרות עושות את זה. אני יודע שגיורה חמיצר לא יצר את פלמ"ח, אבל האינפלואנס שיש לו מורגש בסגנון הכתיבה והעלילה, שהוא מאוד לוקה וחסר. כי כל זוג כמעט מהעונה הקודמת נפרד, וזה אפילו לא מצחיק. יוחנן ומרי, שאת האמת היו הזוג שהכי התחברתי להם, שהרגשתי שהוא הכי אמיתי, נפרדו. פשוט ככה בעונה הזאת, כאילו שום דבר, נמאס להם אחד מהשני, אבא שלה זה משה איבגי, ובמקום זה יש לו רומן עם גאולה. שנפרדה מדן בגלל שלא יודע, גם להם נמאס אחד מהשני. אורי ואינו, גם ככה היה שם תמיד בלגן מלכתחילה. אמיל ושרה, הם גם ככה היו נפרדים יותר מרוס ורייצ'ל, אז עכשיו יש לו גם רומן עם הטייסת הזאת, זהרה, שאני אדבר עליה קצת בהמשך. כל רומן בסדרה הזאת כמעט פירקו. כל העניין הוא שהם עושים את זה, וזה פשוט קורע והורס כל אספקט רגשי כמעט שהיה בין הדמויות בעונה הראשונה. ואתה גם בייחוד שואל את עצמך, למה? מתח מיני, אני לא יודע. אבל אז אנחנו מגלים על המגפין החדש של הסדרה. והמגפין הזה הוא זהב. פשוט זהב, מחתרת נילי,
גנבה על העותמנים במלחמת העולם הראשונה זהב והחביאה אותו איפשהו ליד, איפשהו בנגב. אתם יודעים, אני מאוד הערכתי את העונה הראשונה שהמגפין שהם חיפשו זה היה מזוודה, עם כמה שזה מכשיר נאצי קסום, זה עדיין משהו שעובדה עזר לעלילה ולא פשוט פאקינג זהב. אז הם פשוט, אני חושב לרגע שאולי הם ראו את הביקורת שלי היוצרים ואמרו בום! זהב זהו, זה המגפין, נמאס לי כבר אולי מהדברים האלה, נמאס לי שזה כל המגפינים שהם חפשים כבר לפעמים בסדרות לנוער, אוצר עבוד וסודי, כיפיני מה? אבל זה לא היה כזה מפריע לי עם הרשע. אוי הרשע. אורי פפר, אני חושב, ירצה לשכוח שהוא אי פעם שיחק בסדרה הזאת, כי זה תפקיד. הוא משחק את הרשע של הסדרה, את גרסי, שהוא יוסמתי סם באימא, אבל אין לו אפילו את הקריזמה של יוסמתי סם. הוא פשוט רוצה Take me to the goat. באמת, זה הנבל, זה הנבל של העונה הזאת. בריטי מרושע שפשוט רוצה זהב. למה הוא רוצה את הזהב? אני לא יודע. מה המניע שלו? אני לא יודע. למה הוא עושה את מה שהוא עושה? אם יש לו איבה? אם זה עניין פוליטי? מה הוא חושב על הסכסוך, על המצב בארץ ישראל? I want the gold! Where is the gold? The gold! זה פשוט כתיבה עצלנית, ואני שונא את הדמות הזאת שלו, אני... זה מסוג הווילנז האלה, מסרטים של דיסני, שתמיד תמיד אף אחד לא אוהב. כי הם פשוט כל כך רק דמני. ואין באמת סיבה למה. ופשוט... אני שונא, זו כתיבה עצלנית, חד וחלק. אבל אז, יש לנו את ההפתעה של לקראת סוף העונה. משהו שאני כל כך לא רציתי שהם יעשו אותו. ולא האמנתי שהם יכולים לעשות אותו, אבל הרשע הנאצי, מרטין זים, חוזר בעונה הזאת. למה? הוא לא תורם בשום צורה לסיפור, הוא לא משנה יותר מדי חוץ מזה שהוא וגרסי שרוצה את הגולד, מנסים לשים פצצה על המטוס שבו יושבת ועדת אונסקופ. זה אחד. שתיים, הוא, אם כבר אתם זוכרים מהביקורת הקודמת שהייתה לי לעונה הראשונה, מאוד לא אהבתי את הטוויסט הזה. לא היה צריך נאצי בסדרה הזאת. כאילו הוא לא היה מספיק רשע, אז אמרו בוא נעשה אותו גם נאצי. אבל נאצי פשוט כזה מסרטים מצוירים. וגימל, איך הוא חי? איך הוא מאדר פאקינג חי? רבין ירה בו, הוא נפל לים, הוא צריך להיות מתה. איך הוא חי? איך הוא חי? איך הוא פתאום בכלא עכו? איך הבריטים תפסו אותו בכלל? נשבעו חבר בהידרה, זה ההסבר אולי ההגיוני היחיד לאיך הוא חי. ראינו אותו מת. ועכשיו בעצם מה שהסדרה באה להגיד לי זה ש... כל האקדחים בסדרה הזאת זה נרף. הם לא מחזיקים שם אף פעם באמת אקדחים אמיתיים, כי אף אחד כמעט, אולי חוץ משניים בעונה הראשונה שחטפו, שירו בהם, באמת מתו. וואו, דרך מאוד משכנעת להציג את המאבק למען קום המדינה. והקטע הכי אבסורדי אפילו, שאוקיי, החזרתם אותו, בסדר. אין פי-אוף לעניין הזה. לא או לגרסי, אין שום פי-אוף בעונה הזאת, הם לא מתים בסוף העונה, הם לא בורחים, אתה לא יודע באמת מה קורה איתם, הם כאילו פשוט נוסעים. אז עכשיו בפלסטינה יש קצין נאצי שמסתובב חופשי ואף אחד לא יודע מזה, ולא יודע, אולי הוא יפגוש את פאוזי קאוקג'י והם ביחד יתכננו איך לתקוף את היישוב היהודי, אני יודע. אפרופו הזכרתי פרט היסטורי מסוים, בואו נתחיל לדבר על ההיבטים ההיסטוריים, כי פה הסדרה באמת, באמת מאבדת את זה. כבר אמרתי כמה הפיצוץ של מלון המלך דוד היה מעשה שלא יעשה. צוג מכוער, מעוות ואפילו חולה למציאות. העיקר, יוצרי הסדרה הגיבו על זה ואמרו, אם זה עושה משהו לגיבורים, אז מותר לשנות. אז
עשיתי כבר רנטינג שלם על הנושא של פיצוץ מלון מלך דוד, אז אני לא רוצה לחזור על זה עכשיו. אתם מוזמנים את הסרטון ההוא ולשמוע אותי, בכלל כבר נכנס שם, צריך להשאיר כוחות גם לכלא עכו ולאקסודוס פה. מה שבעצם העניין הוא, שהסדרה גם מכניסה בכלל את ועדת אונסקופ לסדרה, לפני פיצוץ מלון מלך דוד. כאילו הם באו כמעט על דעת עצמם, והבריטים כל הזמן מנסים לחבל בפגישות של הוועדה. הבריטים הם אלה שבגללם הגיעה הוועדה. לא בדיוק הם היו בעד או נגד, אבל הם לא יכולים לעשות יותר מדי בעניין הזה. העניין הוא שאחת הסיבות שהוועדה הגיעה זה בגלל שהבריטים, כמו שאמרתי, פנו לאום, וזה קרה גם בגלל פיצוץ מלון המלך דוד. הוא היה אחד הדברים שגרמו לבריטים לעזוב את ארץ ישראל, שימאס להם מהמדינה הזאת. וזה פשוט מדהים שהם כאילו מנתקים את החבר'ה של ועדת אונסקופ מכל ההיבט של המאבק במחתרות, כאילו הם גוף בפני עצמו, ועכשיו בגלל הפיצוץ הם לא יבואו בכלל, הם באו אחרי זה. משום מה הם מציגים את פיצוץ מלון מלך דוד ב-1947, באותה שנה שגם היה את הפריצה לכלא יעקב, ושוועדת אונסקופ הגיעה, ושאקסודוס הגיע לארץ, דוחסים את הכל כאילו בשנה אחת. בסדר, מה אני אגיד? הרבה סרטים היסטוריים עשו את זה. אבל אז אנחנו מגיעים לייצוג של האצ"ל ושל הלח"י. האצ"ל, הם כבר גנבו להם קרדיט על הפיצוץ של מלון מלך דוד, אבל הם לא רצו לסיים שם. הם רצו להמשיך וכנראה לבזות את האצ"ל בכל דרך אפשרית. אני לא מאמין באמת שאחד היוצרים באמת אמר שסבא שלו היה באצ"ל בירושלים. והוא מרגיש בסדר עם איך שהם הציגו אותם שם. האצ"ל מוצג בתור חבורה של חפרים שלא באמת יודעים מה הם עושים. המפקדות שלהם הן בשטחים פתוחים, במקומות ציבוריים, שכל אחד יכול להיכנס ולהתחיל שיחה עם האנשים על הדברים האלה. בגין מופיע כל כך הרבה פעמים בחוץ, באור יום, בזמן שרוב הזמן שהוא היה באור יום הוא היה מתחפש לרב, ומעט מאוד אנשים היו פוגשים אותו בכלל. כאילו הוא מחכה להזדמנות שהבריטים יפוטו עליו ויתפסו אותו. כמו שכבר אמרתי, אפילו אקדחים בסדרה הזאת, הם כנראה כמו נרף, אז בכלל זה מוריד מההיבט האמיתי. בכלל, הסדרה הזאת היא מאוד מזלזלת במורשת האצ"ל. זה שסבא שלך היה באצ"ל בירושלים לא אומר שיש לך בעלות על ההיסטוריה יותר מלמנחם בגין. תעשה לי טובה. וזה ייצוג מאוד מזלזל, וזה ייצוג שהוא לא פעם ראשונה שמתייחסים אל האצ"ל בתור מחתרת ילדים כזאת שהיא לא באמת הייתה דומיננטית. למרות שאם ראיתם את הסרטונים שלי וציטטתי שם דברים שבגין כתב בספר ודברים שהבריטים גם אמרו, אתם יכולים לדעת מאוד מאוד טוב שהאצ"ל הם לא היו חבורה של חדלי אישים, הם ידעו בכל זאת מה הם עושים, הם לא היו טיפשים והייתה להם משנה פוליטית מאוד ברורה, הם לא היו צריכים ללכת לבקש עזרה מההגנה על כל דבר. הם רצו בשיתוף פעולה, ובכל זאת זה היה חזון של ז'בוטינסקי, אבל זה ייצוג באמת מזלזל של האצ"ל בסדרה הזאת, שבתור לא מחתרת ילדים. ויעל, אחת המדריכות בסדרה שהיא עוברת לאצ"ל דווקא, כי היא לא אוהבת את זה שההגנה והפלמ"ח הפסיקו לעשות דברים, אז היא בסוף חוזרת. אז המסר פה, הצגתם לנו בקטנת האצ"ל, בשביל בעצם להגיד לנו שהפלמ"ח הם יותר טובים מהאצ"ל. ושהאצ"ל לא באמת מסוגל לעשות שום דבר. למה לא מסוגלים להציג את האצ"ל בצורה מתורבתת במדיה הישראלית? אני באמת לא מבין את זה. אני לא יכול להצביע על סדרה או סרט שמציגים משהו שהאצ"ל עשה, ומתייחסים אליהם ברצינות. יש לי ביקורת דומה להגיד על הסדרה מלכת היופי של ירושלים, שאני חושב שהם דווקא עשו שם את ההפך ממה שפלמ"ח עשה. בעוד בפלמ"ח מציגים אותם כמחתרת של ילדים וכחנטרישים שלא באמת מסוגלים לעמוד שום דבר בעצמם, ומחתרת זה בייסקלי רק טייטל, הם לא באמת עובדים בחשאיות. במלכת היופי של ירושלים דווקא לוקחים תכונות שמזוהות יותר עם הלח"י ויחסו אותן לאצ"ל, לאיזה התנהגות גנגסטרית אכזרית כזאת. זה כאילו אנטיתזה של זה במובן מסוים. כאילו, למה אתם לא יכולים להציג את האצ"ל כמו בני אדם? אני לא יודע. גם את הלח"י הם רצו להכניס בסדרה הזאת. ועם הלח"י הם עשו את אותו טיפול. דווקא אני מצאתי את הרעיון של מישהי מהפלמ"ח עוברת ללח"י כמשהו מאוד מעניין, אפילו מקורי, שאלינור המעפילה, הניצולת שואה, לא מוצאת לנכון את זה שההגנה והפלמ"ח לא באמת נאבקים בבריטים, אז היא עורקת ללח"י.
בזכות עמוס שמשחק את הבן של ססון גבי, שהוא כנראה השחקן הכי טוב בעונה הזאת, פחות או יותר. מצאתי את זה כרעיון לילתי מעניין, שאולי הוא יכול ליצור משהו זה. אבל שוב, אקדחים בסדרה הזאת זה נרף. ופוליטיקה של המחתרות לא קיימת בסדרה הזאת. כל הגישה של היחס בין כל המחתרות בסדרה, אני חייב להגיד, הם הוציאו את כל ההיסטוריה, את כל האלימות, את כל הפוליטיקה, השאירו את הפלף הזה, שלא דומה באמת למה שהיה במציאות, בשביל שזה יהיה קל לילדים לעכל את זה. וזה לא נכון. אם יש משהו שאמרתי על הלחי בסרטון שעשיתי עליהם, זה שהם היו המחתרת הכי קיצונית יותר מכל המחתרות. ופה, קיצוניים ממש לא. הם אולי טיפה ליותר אלימים, נקרא לזה ה-bad boys של הבית ספר. אם אתם רוצים לראות באמת ייצוג אמיתי של הלחי, אני ממליץ לראות את הסרט זעם ותהילה של אבי נשר, ששם הוא באמת הציג איך הלחי באמת נלחמו בבריטים. זה לא סרט לילדים בכלל, אז תדעו מראש. הם מוצגים גם כחבר'ה כאלה קצת יותר קיצוניים אולי, אבל לא כאלה שמה שאתם יודעים, זורקים רימונים לתוך בתי קפה של בריטים, ומבצעים פעולות כאילו גדולות. הם חוטפים חייל בריטי, שהלחי יותר היו הורגים חיילים בריטים מאשר חוטפים אותם, זה יותר תמיד היה משהו שדווקא לאצל זה היה יותר מתאים, לחטוף אותם ולדרוש מועטם שחרור של אחרים. ובסוף הם גם קושרים אותו ערום לעץ, שהם כנראה, אם זה היה באמת המציאות, הם היו הורגים אותו. לא משאירים אותו חי. הם אמרו, נוציא את הבריטים מפה בכל דרך אפשרית. זה פשוט לא הלחי. זה לא האופי שלו, זה לא המחתרתיות הזאת שלו. נכון שהלחי לא היה מזוהה ספציפית עם איזושהי מפלגה פוליטית, אבל אין פה את המרד הזה באמת שהיה להם, את הפריצת גבולות. אפילו עצם זה שהבריטים בסדרה לא קוראים להם אף פעם בשם שהם באמת קראו להם, הם קוראים להם כל הזמן לחי, כאילו באנגלית לחי. איך שבאמת היה נכון זה שאם הבריטים היו קוראים בסדרה The Stern's Gang, הכנופיה של שטרן, והם ככה קראו להם עד יום אותם. אם אתם קוראים memoirs, כל מיני זיכרונות של כל מיני מפקדים בריטים, הם תמיד היו קוראים להם The Stern's Gang, הם אף פעם לא היו קוראים להם הלחי. וזה מעיד הרבה על האופי של איך שהבריטים תפסו אותם, תפסו אותם כטרוריסטים. ובסופו של דבר עדיין אינו מזדעזעת מהלחי וגם חוזרת לפלמ"ח. אז כל הסיבה שהאצ"ל והלח"י הוצגו בסדרה הזאת, זה היה בשביל להאדיר את הפלמ"ח ולהגיד, אתם צריכים ללכת לגדולים, ואני אגיד את זה. ההגנה והפלמ"ח, הם בנו את התשתית של המדינה, את התשתית של צה"ל, ואת המדינה כלעצמה, ואת זה אי אפשר לקחת מהם, לא את החינוך, לא את המוסר, את הדברים האלה, זה של ההגנה והפלמ"ח. הבנייה, ההתיישבות, הרבה גם ההפלה, אבל האצ"ל והלח"י, הם אלה שגירשו את הבריטים. וזה, אפילו הבריטים אמרו באמת, שבגללם הם עזבו את הארץ, בגלל הפעולות שלהם. אז הסדרה לא הייתה מסוגלת להביא את זה באמת לידי ביטוי. ובייחוד זה בא לידי ביטוי באיך שהם מציגים את הפריצה לכלא אקו. כי איך שהם מציגים את הפריצה לכלא אקו. וואו. אני חשבתי שהם לא יעשו את זה בסוף, אבל הם כנראה החליטו לעשות לי דווקא היוצאים של הסדרה הזאת. כי איך עמיחי פגלין אמר על המעורבות של הפלמ"ח בפריצה? מה הוא אמר על הפלמ"ח שם? הוא לא ידע! בדיוק, פלמ"ח לא ידע, לא שמע, אפילו האסירים של ההגנה שישבו בכלא אקו לא ידעו על הסיפור הזה. מה גם שבסדרה עצמה מציגים שיש גם נשים בכלא אקו, שירות ביחד עם אורי יושבת בכלא אקו, שאוקיי, אני אתן להם שהמדים שהם לובשים נכונים, אבל לא היו נשים בכלא אקו. כלא אקו היה כלא שרק גברים ישבו בו. לנשים היה בית סוהר נפרד, בית הכלא בבית לחם. אתם יודעים שגם היום אין בתי כלא שיש בהם גם גברים וגם נשים, נכון? זה תמיד בהפרדה. זה אחד. הפלמ"ח הוא לא זה שמצא את החמם שבעזרתו הם פוצצו את הדרך החוצה. האצ"ל והלח"י לא הלכו לפלמ"ח וביקשו מהם, היי חבר'ה, אתם יכולים לעזור לנו לפרוץ לכלא פליזוש? הם לא עשו את זה, ולא היה, ואני שונא תמיד שיש את המונולוגים האלה שמסבירים, אנחנו צריכים אחדות, כמו שהם עושים את זה מול כל מנהיגי המחתרות, ואז יגאל אלון כזה, טוב, נעזור לכם לפרוץ לכלא, למרות שזה נוגד את כל התפיסה הפוליטית שלנו, ובמציאות, הפלמ"ח וההגנה האשימו את האצ"ל בסיכון של חיים של יהודים, בגלל שבפריצה גם ברחו כל מיני ערבים שניצלו את הסיטואציה בשביל לברוח. אז הם האשימו אותם בזה שהם מסכנים את היישוב, בזה שהם שחררו ערבים שבעצם רצחו יהודים. כל הפוליטיקה
כל ההיסטוריה שהייתה בין המחתרות. אפילו כל הסכסוך הישראלי-ערבי לא קיים באמת בסדרה הזאת. יש רק ערבי אחד בכל הסדרה. הבן של נורמן עיסא, שהוא ערבי מחמד כזה שלהם. אמיר, והוא פשוט מופיע שם, וזה... הוא ערבי יחיד בכל הסדרה. אני מוצא את זה מאוד כזלזול בהיסטוריה, שהם מדברים שם בסדרה על זה שהפערים בינינו הם קשים לגישור. אבל איזה פערים? לא הזכרתם את הפערים בכלל. אני אפילו חייב להגיד שאפילו בתוכניות האלה שהם עשו ביוטיוב, שנטע רוט יושבת ומדברת על בוא נדבר על, והיא דיברה על תנועת המרי ועל כל המחתרות, הם לא יודעים על מה הם מדברים שם אפילו. שהם אמרו, לא הסכימו עם הדרך של ההגנה, ורצו תפיסה פוליטית אחרת. איזו, איזו, תפרטו. על הלכי אותו דבר, הם לא הסכימו עם זה והלכו פעולות יותר סוכנות. אתם לא יודעים על מה אתם מדברים, אם ככה אתם חושבים שאתם תלמדו ילדים על זה. אם אתם מוצאים את כל ההיסטוריה, אתם מוצאים את כל הפוליטיקה, מנקזים את זה, מרדדים את זה ככה. ואז בסוף את הפריצה לכלא עכו, הפלמ"ח חוזר פה, הפלמ"ח עושה שם, הפלמ"ח חוזר להם לפרוץ, וזה פשוט לא היה ככה. זה פשוט לא היה ככה. חוליית החיפוי מסביב הם גם לא אנשי אצ"ל, הם גיבורי הסדרה, הפלמ"חניקים ש... אני נכון, יש להם קצינה בצה"ל שאחראית שם, אבל בואו, מי שבאמת היו שם זה היו אנשי אצ"ל. מי שפיקד עליהם, דוב כהן, גונדר שמשון שהיה הכינוי שלו, הוא נהרג לו שם. הוא לא היה כזה מבוגר, הוא היה בן 20 ומשהו. והיו גם את השלושה, מאיר נקר, אבשלום חביב ויעקב וייס, שהם נתפסו על ידי הבריטים והוצאו להורג אחר כך. היו גם אסירים שנהרגו בבריחה עצמה. הם גם לא כולם נכנסו לאוטובוס אחד שנסע. הם יצאו, הם ברחו בחוליות כדי שהבריטים לא יתפסו אותם. אתם יודעים משהו? לפחות שלאון ניוריס, שהיה בסרט אקסודוס, שהציגו את הפריצה לקהל, הכל, אולי הם שילבו את ההגנה, אבל הם לפחות כן הראו איך הפריצה באמת יצאה בסופו של דבר לפועל. היא לא הייתה בכזאת חנטרישיות, היא הייתה מתוכננת, היו מאבקים גם של האסירים מבפנים נגד הסוהרים הבריטים בשביל לברוח. זה לא בא out of the blue והם פשוט ירו כזה ברררר כל הזמן. בכלל, כל הסצנה הבריחה הזאת היא מלאה בכאילו convoluted, שאתה לא באמת מבין לגמרי מה נגיד קורה, שיש חור אחד שדרכו כאילו כולם בורחים ואין איזה משהו, אין איזה גם התייחסות למספר ספציפי שהם תכננו ש-40 ומשהו חבר'ה יברחו משם. הדבר הכי מדויק על הפריצה הזאת, הם הכניסו לשם את איתן לבני. יש שם אסיר אצל שאורי מדבר איתו, שקוראים לו לבני. יפה, הכנסתם את אבא של ציפי לבני לסדרה. קיבלתם כוכב זהב. לא צריך, זה באמת היה אבא שלה. איתן לבני, או ירוחם לבני, זה השם שלו, איתן היה כינוי המחתרתי, אחר כך הוא אימץ את זה כשם פרטי, היה מפקד הפורצים מבפנים, שברחו, הוא ישב בכלא תקופה ארוכה, ובסוף הוא הצליח לברוח. וקיבלתם לפניכם עוד ייצוג מעוות של הסדרה, שיורק, אני יכול להגיד, על כל אותם לוחמי מחתרות שקבורים בבית הקברות שבי ציון שנהרגו במהלך הפריצה הזאת. ולקינוח הסדרה רוצה לסיים איתנו עם אקסודוס. שזה בדיוק שאני אפילו לא מבין מה היה האינטרס שלו מבחינה סיפורית. כי רואים את אקסודוס מגיע, מורידים את המעפילים על החוף, אנשי האום באים, ואז הבריטים נכנסים והם כזה, אתם מעפילים לחוקים ואנחנו נשלח אותם חזרה לאירופה, ואז בשנייה פשוט מוציאים את כולם. זה לא נכון. פשוט אידיוק מוזר, כי כל מי שעשה בגרות יודע שאקסודוס נתפסה בלב ים. המעפילים שהבריטים גררו אותם בכוח לאוניות הגירוש היו בנמל חיפה. אני לא מבין למה הם עשו את השינוי הזה. הם לא יכולתם לצלם בנמל חיפה לעשות עוד קטע על סירה או משהו כזה? נכון, הם שרו שם באמת את התקווה, זה באמת היה רגע מאוד כאילו עוצמתי, ואנשי האום באמת ראו את זה, אבל הם הגיעו לשם כי ידעו על הגירוש הזה. ומי ששכנע אותם לבוא לשם בייחוד, היה משה שרת. שמשה שרת מודר לחלוטין מהסדרה הזאת, כאילו הוא לא היה שר החוץ הראשון של המדינה וראש הממשלה השני, גם אם לתקופה מאוד קצרה. במקום זה הם שמים את גולדה מאיר, שאני כן אגיד, הייתה משמעותית ודומיננטית, והיא גם בין חותמים על מגילת העצמאות, אבל
זה היה שרת יותר שעשה את הדברים האלה, יותר את התיאום הזה. מה שלא בסדר זה שבאמת לא מנציחים כל כך במדינה את משה שרת, את ההיסטוריה שלו מתייחים, מתעלמים ממנו לגמרי. ואני חושב שבסדרה הזאת הם הרגישו גם בנוח לעשות את זה, כי מה לעשות? למשה שרת, אין גלידה על שמו. מה גם שבסוף מציגים שכל העניין שאקסודוס נתפסה על ידי הבריטים הייתה תוכנית של גולדה מאיר מלכתחילה, שיתפסו את האונייה בשביל לשכנע את האומניקים שצריך לתת לנו מדינה. חבר'ה, יש לגולדה מאיר מחדל אחד כבר על הראש שלה, אתם לא צריכים להוסיף לה יותר, בסדר? אתם לא אורי מילשטיין. זה נכון שהעובדה שאנשי האום ראו את אקסודוס הייתה בין הדברים ששכנעו אותם שצריך לתת לנו מדינה. אבל הרבה אוניות כבר נתפסו אז, זה לא היה משהו חדש, אני לא חושב מישהו באמת חשב שאקסודוס בהכרח תצליח להגיע, כיוו. היו הרבה אוניות שנתפסו שם. ומה שספציפית הפך את אקסודוס ליותר ייחודי, זה שגם נהרגו אנשים בעימותים כשהבריטים השתלטו על הספינה, הם באו אליה עם שתי משחטות מהצדדים עם כוחות מרינס עליה. ככה הם תפסו את האונייה ואז הם הביאו אותה לנמל חיפה. שם הם הורידו את כל המעפילים האלה ושפו אותם לאוניות הגירוש עם כל הגרירות והשירת התקווה שהם עשו שם. לא מבין למה הם היו צריכים לקשר את זה לאיזו קונספירציה גדולה מוזרה כזאת. זה די מה שנקרא מזיל את הסיפור של אקסודוס. מה שנשאר בפנינו עכשיו לשאול, אחרי שדיברתי על איך שהם הציגו את הפריצה לכלא אקו לא בסדר, ואיך שהם הציגו את הפריצה למלון המלך דוד, ואת זה שהם לא מבינים באמת מה האצ"ל והלח"י היו, האם יש משהו חיובי שאני יכול לזקוף לזכות הסדרה? 11 הנקודות בנגב, הם הציגו את זה, את האמת. נכון, אני כשאני ראיתי את זה אמרתי לעצמי, וואלה, תתמקדו בזה, זה דברים שהפלמ"ח באמת עשה. ושער הנגב, היישוב שמוקם שם, באמת היה יישוב שהיה מוקם בעיקרו באמת מניצולי שואה. זה מה שהפלמ"ח התמקד בו, אז יותר הנושא של יישוב הארץ, גם העלייה לביריה שהייתה וזה. מה שמעניין הוא שיש ניואנסים מעניינים בסדרה הזאת, שהם כן מדויקים. הם לצורך העניין, יש מרגל בריטי בתוך האצ"ל שהכינוי שלו באצ"ל זה ינאי. שתופתעו לדעת, היה כזה באמת. קראו לו ריינהולד והכינוי שלו באמת היה ינאי באצ"ל, והוא באמת ריגל מתוך האצ"ל לטובת הבריטים. אממה, הוא לא עכשיו היה בריטי שהם השתילו בפנים, הוא היה איש אצ"ל שככל הנראה ערק לצד של הבריטים. שגם זה לא ידוע לגמרי, הוא, אחרי שהאצ"ל גילו את הכיסוי שלו, הבריטים הבריחו אותו מארץ ועד היום לא יודעים מה באמת קרה לו. גם מה שמעניין הוא שגם הייצוג של נתניאל מור בסדרה הוא מאוד מעניין. הוא די מדויק, דווקא אני חושב עוז זהב ישחק אותו די טוב. דווקא די הרמתי גבה כששמעתי שהוא לא אפלס רק טוב, אני כן חושב שהם הציגו אותו בצורה מעניינת. גולדה מאיר, טוב. הם לא הכניסו את המבצר האמריקאי הזה ממווקי, בסדר, אני יודע, הבעיה כאילו עם זה שהם בחרו בגולדה מאיר מעבר לזה שהם בחרו פשוט להציג שהיא זאתי שמדברת כל הזמן עם האום ולא משה שרת, וגם שהם בכלל הכניסו אותה לתוך כל העניין של המחתרות, זה שאפשר להחליף אותה בכל מנהיג ציוני אחר, כל מנהיג מחתרת, היה אפשר להחליף אותה ביצחק שדה, ביוחנן רטנר, במשה סנה, בישראל גלילי, וזה לא היה משנה באמת את האימפקט של הסיפור. שהם כנראה בחרו בה בגלל שטוב הילדים אוהבים גולדה, אני מניח. מה עוד? דאגו מוזכר בסדרה, דוד אלעזר, הרמטכ"ל התשיעי של צה"ל, מופיע בסדרה. בערך, כאילו הם אומרים כזה, יו, איזה גבר הדאדו הזה, הוא משיט אותם באיזו ספינה כזאת. דאדו לא היה איש חיל ים, מעניין שהם מזכירים אותו, אבל אפילו לא פונים אליו כאילו ספציפית בשם, כאילו דאדו זה כן היה כינוי וככה כאילו עד היום קוראים לו, אבל כאילו הצופים שהם ברובם ילדים אמורים כאילו לדעת במי מדובר? כי מילא נגיד הייתם אומרים דוד אלעזר לפחות איזה פעם אחת, אז הם יכולים להגיד אני מכיר את השם של הרחוב. דאדו זה, טוב יש את החוף אז אולי זה מה שמצלצל מוכר, אבל ילדים קטנים שרואים את הסדרה הזאת יודעים מי זה דאדו? יודעים שהוא היה רמטכ"ל אחר כך? בממשלה מסוים אפילו הבריטית הרעה שמופיעה בסדרה, לא פיראטי היה כל כך, היא באמת זניחה כל כך שזה מפחיד, מזכירה שכאילו טוענת שהיא בהגנה ושמפקד הפלוגה שלה זה חיים בר לב.
כאילו, זה אומר להם מישהו מהצופים משהו? הם אמורים לדעת מי זה? או שזה לנו הבוגרים שהם, שיודעים באמת את ההיסטוריה? תמוע שהם פשוט זורקים את זה. גם נתן אלתרמן הם הכניסו אותו לסדרה, נתנו לעברי לידר לשחק אותו. הוא לא דומה לאלתרמן בכלל, אני לא יודע למה הם נתנו לו זקן ומשקפיים. והוא גם, היה אפשר להחליף אותו גם בכל משורר אחר, אין לו פשוט אימפקט באמת על הסיפור. ההשפעה הכי טובה מהמציאות שאני יכול באמת להצביע עליה גם מבחינת אנשים זה שיש את הטייסת בעונה הזאת שקוראים לה זוהרה, שאין לי ספק בכלל, גם קצת היא דומה לה במראה, שהיא מבוססת על זוהרה לויטוב, שבאמת הייתה טייסת של ההגנה, ונהרגה אחר כך בתאונת מטוס במלחמת השחרור. שזה מעניין כזה, וגם לה היה חבר באמת שהיא איבדה וזה, והיא גם מזכירה תמיד את... את את הפיצוץ בגשר עזיב בליל הגשרים שנהרגו שם אנשים ומזכירים גם קצת את הפרהוד באמת שהיה בעיראק, אבל צריך להבין שכל הניואנסים הקטנים האלה של ההיסטוריה הם חמודים והכל וזה, אבל הם לא מרגישים שיש להם איזה אימפקט רציני ממש ממש על הסיפור או שהם מלמדים יותר מדי. זה לא שעכשיו אני מקבל ייצוג של איך דדו היה בפלמ"ח. אם ילד לא יודע שהוא היה רמטכ"ל אחר כך, מה הטעם בלהכניס אותו מלכתחילה? זה פשוט סוג של איסטר אגס שהם שמו שם, שכנראה רק חבר'ה שמכירים היסטוריה באמת יכולים לזהות את זה, אבל דווקא, כאילו, הניואנסים הקטנים הם מעניינים ואני אוהב דווקא כאלה, אבל הדברים הגדולים פה הם פישלו מעל ומעבר. אם להגיד לכם את האמת, עונה שלישית אני אפילו לא חושב, אני כבר אראה. וזה קורה לי הרבה עם סדרות ישראליות, שעונה ראשונה שנייה אני רואה, העונה הראשונה אני נהנה ממנה, עונה שנייה ממש מורידה לי את העניין, ועונה שלישית אני כבר אפילו לא טורח ממש לראות, אולי חוץ מקצת את ההתחלה. אני גם עוד מעט מתגייסת בכלל. אבל מה שאני בכלל שואל את עצמי זה, מה הם יעשו בעונה שלישית? הם כבר הבטיחו שתהיה עונה שלישית. אבל מה הם יכולים לעשות שם? אני באמת לא יודע. אותו דבר כמו שהיה לי בסוף העונה הזאת, אבל עונה הבאה זה כבר מלחמת השחרור. איך אתם תציגו את זה? זאת סדרה לילדים. איך אתם לעזאזל? תציגו את מלחמת השחרור. לא, אני רוצה לדעת. אני הייתי מראיינת יוצא הסדרה, שואל אותם, אתם רוצים להציג מלחמת השחרור? אתם עם האקדחי נרף שאתם נתתם להם ביד? שלא מסוגלים להרוג שום דבר בסדרה הזאת? מלחמה שגבתה 6,000 קורבנות מהיישוב היהודי, חיילים ואזרחים? שחמש מדינות עלו עלינו וכמעט הצליחו לחסל אותנו? אתם רוצים באמת לגעת בנושאים האלה? אתם תציגו את האלטלנה? תציגו את שיירת הלמד ה? פשוט לא. לא מעניין אותי שקיבלתם פרס אקדמיה לטלוויזיה לנוער. זה לא משנה כלום. מה שעשו עם הסדרה הזאת, שהעיוות ההיסטורי פה הוא קשה מנשוא. וכל מי שחושב שזה בסדר, זה לא דוקו, לא חייבים. זה אסור אלימות כי זה יפחיד את הילדים. אז אני מצטער חברים. אבל כמו שבן שפירו אמר פעם, Facts don't care about your feelings. זה העניין. ואני כועס על הסיפור הזה. ואם מישהו חושב שבעזרת הסדרה הזאת ילדים התעניינו בהיסטוריה, ושזה בעצם מה שנקרא מצדיק את זה, זה לא. זה לא מצדיק את זה, זה לא תירוץ. חשבתי שעם פיצוץ מלון המלך דוד הם הגיעו לשיא, אבל הופתעתי לרעה. הם צריכים להתבייש על מה שהם עשו. חד וחלק. עם שלא יודע את עברו, ההווה שלו דל ועתידו לוט בערפל. תזכרו את זה. יגאל אלון היה בן אדם חכם. עד הפעם הבאה, אני הייתי מובי גיא, מקווה ששמחתם לשמוע אותי ברייג' מוד, ונתראה בפעם הבאה. ביי.